הכי בדיוק זה היה יום שישי בלילה, היה בשמירה. ואותו לילה הגיעו 3 או 4 מכונות עם הצבא הגרמני. והם ראו את זה, רצו תקף להעיר את האנשים. עד שהוא הגיע לבית שלנו להעיר אותנו, אז כבר אנחנו שמענו יריות. בדרך כלל בכל המקומות הם היו אוספים את היהודים, פה הם התחילו לראות. לא אוספו שום דבר, התחילו לראות. הוא יצא ואחי, והלך להעיר עוד אנשים, ואנחנו בינתיים רצנו, התלבשנו מה שאפשר היה, מה שאני זוכר. שקמתי ועוד לבשתי את המגפיים של אבא שלי. הוא נשאר בלי נעליים. אני נסעתי, הלכתי עם המגפיים של כל החורף. יצאנו החוצה, ופתחתי הדלת, ראיתי משפחה רצים. אנשים רצים. אמרתי, נצטרף גם כיוון שלהם לרוץ. אז היה אבא ובת, ואני הצטרפתי להם, עברנו את הגדר, את הפרצה, איזה 2-3 קילומטר מהעיר. הלכנו עד לשם. ובכבר היה מדבן של קש. הגענו לכבר, נכנסנו להם עד בין, הם לא ידעו הגויים שום אבטרן, זה היה קרוב ליד העיר, זה היה כבר אור מלא, ושכבנו שם, שמענו את היריות, שמענו את הסרנות של הכיבוי אש, שמענו את הקול, ושכבנו בשקט עד החושך.